אתם יודעים, תמיד כשאני בא לכל הופעה, אני אומר, איך הפעם זה יצליח? אם זה יצליח. אין לי מילים, תחשבו על זה, אין לי מילה אחת להגיד, יש לי רק לנגן. חצוצרה? זה רק זה. זה הדבר היחידי שאתה מסוגל לעשות. אבל גבירותיי ורבותיי, אני לא נבהל מזה. אני בא עם משפחה היחידה בעולם, שאבא שלי, סבא שלי, דוד שלי, שני האחים שלי ואני, 6 חצוצרנים בבית אחד. אתם יודעים מה זה 6 חצוצרנים בבית אחד? טוב, מזל גדול. איזה שכנים? זה היה בבת ים, אף אחד לא שם לי. כל חיי רציתי להיות לואי אמסטרונג, מילד. כולם יודעים, לואי אמסטרונג זה חצוצרן הג'אז הידוע ביותר. מה זה רציתי להיות לואי אמסטרונג? אבל יותר מכל רציתי חצוצרה כמו של לואי אמסטרונג. הייתה לו חצוצרה מזהב, מבריקה כזאת. אמרתי לאבא שלי, נו, תקנה לי כבר חצוצרה כזאת. זה בדיוק כמו עכשיו, נכון? שנותנים לכל הילדים תוך שנייה, שחס וחלילה לא יחכו קצת. הוא אומר לי, אין בעיה, יהיה לך חצוצרה כמו לואי אמסטרונג, לך תעבוד אצל הדוד דוד. לא סתם הדוד דוד, הדוד דוד האינסטלטור. תלמיד הכי גרוע בבית ספר. לא, אני חושב, אני משוכנע שלא היה אף תלמיד יותר גרוע ממני בבית ספר. זה אומר ברמה שכאילו לא יודע איזה... את יותר גרוע ממני, את חושבת? אין סיכוי? זאת שלא יודע איזה יום, מתי המבחן, על מה המבחן, מתי זה מתחיל, מתי זה מסתיים, איזה תאריך עכשיו, איזה תאריך, המחברת, העיפרון, הגבינה, הכל ביחד ככה. ומזלי, היו לי 3 מורים שאני היום יכול לומר שהם הצילו את חיי. 3 המורים המשמעותיים של חיי. הם באו מהצד של הנגינה. היה לי למזלי מורה אדיר, שאמר בוא נעתה, יש לך יכולת לשיר עם הכלי הזה, וצליל יפה. אמרתי לו, אבל תבין, אין לי מושג, כי זה כמו מתמטיקה. אז הוא אומר, אין שום בעיה, בוא נשיר עם הכלי. ניתן לכלי, יש לך אחלה צליל, פשוט תנגן.
היום אני שמח כבר שאני לא לבד על הבמה, יש לי מי לעשות דיאלוג. כולם פה וירטואוזים, אני אומר לכם, נגנים אלופים. בואו נשמע לכם כמה דברים. נגיד קצת מהאופי של כל אחד, נגיד. עכשיו עם תומר הדיאלוג הוא מספיק עם העיניים. מכירים את הדיאלוגים הטובים כאלה ככה? זהו, זה הכל סגור, הכל ברור. עם אדם, זה צריך דרך הפייסבוק לדבר. כשאני מנגן, איך אומרים? מנגנים בדבקות, מתפללים בדבקות. כשאני מנגן, אני מנגן בדבקות. אני מרגיש שזה, זהו, זה אני, ככה, זה אני עושה, אני הולך לזה עד הסוף. ואם יש הרבה אנשים שבכלל לא מחוברים למה שאני עושה, אתם לא יודעים באיזה פורום אני מנגן. מילדים מגיל גן, א', ב', ג', ד', עד הגדולים האלה של 18. מכירים את המבט הזה? עובר דרך חברות הייטק. מה עושה הבן אדם הזה? איזה שפה הוא מדבר? כן? באמצע היום, איזה שפה הוא מדבר? מה זה? אז אני אומר, אם הבן אדם לא מחובר למה שהוא עושה, ומת על זה, אין מצב שהוא יעביר את זה סנטימטר אחד קדימה. זה לימדו אותי המורים של הלב. כולם וירטואוזים. העניין הוא שהם זקוקים, אנחנו כולנו, מה זה? הם זקוקים, גם אני, אוויר, ככה מישהו שייתן לך, ותפקיד המנהל הוא כזה, ככה אני מרגיש. כאילו, משהו לעורר, ככה לתת, למלא, לנפח מלא, ואז זה יוצא, והמוזיקה יוצאת הרבה יותר חזקה ועוצמתית, עם המוזיקה של הארגון או המוזיקה של הלהקה. שכל אחד פרופסיונל בעניין שלו, יודע את המקום שלו, אפשר לתת לצוות לנגן. המערכת תנגן לנו ועוד איך תנגן. ובעיקר בנד לידר, מנהל להקה, תמיד דואג לזה, ובטח שמתם לב לזה היום. מצב רוח, השראה. מסתובב ברחבי העולם. לא מזמן חזרתי באום בז'נבה, סולו עם השופר והחצוצרה, ואני מסתובב ברחבי הגלובוס עם השופר הזה. אנשים לא יודעים בכלל מה זה הדבר הזה. אבל ברגע שהקול הזה מפציע, כנראה שהוא חוצה לבבות ויכול לעשות דברים נפלאים. אז כנראה שלכל אחד מאיתנו יש איזשהו ייעוד. בן אדם לא סתם הולך לנגן, בן אדם לא סתם הולך לצייר, בן אדם לא סתם כנראה הולך להיות מורה, לא הולך להיות מנהל עם כל מה שזה וכל הדבר המטורף הזה מסביב. כנראה שלכל אחד מאיתנו יש את צליל השופר שלו. ואיתה וידע כל אחד מאיתנו להשמיע ולשמוע את צליל השופר שלו. שופר במדבר.